נבחר סלוט, למשל חניה 24 ב-WC. נפתח את הניבורד, את הדפית של השדה, שיפט ימני ו-K. נוודא, הנה ניבורד on-off, ועם סוגריים מרובעות נגלול בין הדפיות. נחפש ה-WC, למעלה רשום, ה-WC, יהיה רשום. הנה טבליסי, הנה חניה 24, יש לי את זה גם בגדול. זה זה. הנה חניה 24. נגדיר את התדר, 1-3-8. עכשיו אנחנו מוכנים להסיע, נגיד לבקר, למגדל שאנחנו מוכנים להסיע. הוא בתורו יגיד לנו סעו דרך צ'ארלי ושמאלה באלפא והמתנו בנקודת המתנה מסלול 1-2 רייט נגיד. אז נאשר מה שהוא אמר, נחזור אחריו, אפשר גם לרשום ונסיע דרך צ'ארלי, שמאלה באלפא ונמתין בכניסה למסלול.